לא ידעתי מה זה גולני, גבעתי ונחל, כאילו, לא ידעתי. נצח יהודה זה עמך, אני לא רוצה. זה ידעתי. כן, כן. זה השב"בניקים. ידעתי שצנחנים זה טוב, ידעתי שגולן זה משהו טוב, אבל לא ידעתי שזה חטיבת חי"ר. לא ידעתי מה זה אומר חטיבת חי"ר. לא ידעתי מה זה חטיבה. אני זוכר את עצמי בגיבושים, כולם מדברים מה יהיה ביום למחרת. אז איך אתם יודעים? זה לא שושו בושו של החיים, זה לא כזה. זה לא סוד מדינה? כולם מדברים, כן, בדיוק, סוד מדינה, אני בראש של איזה ג'יימס בונד כזה, שגיוסים ל-CIA. אז אני מתגייס לשריון, קיבלתי צו לשריון, אמרתי, מה זה שריון? כאילו, מה, שולחים אותי לטנק? מה, יש טנקים על זה? כאילו, זה עדיין... עדיין עושים את זה? עדיין עושים את זה, זה כזה מלחמת עולם השנייה. כן, כן. פטון, כאילו, עם מה נלחמים? רציתי כזה להכין את עצמי לגיוס, לא היה לי מושג למה לצפות. אני כזה, טוב, רגע, מה קורה בשבת בבסיס? כאילו, הבאתי איתי בגדי שבת, אני לובש עכשיו בגדי שבת, או מה? ואז מישהו אמר לי, לובשים מדי א'. מה, לובשים א'? כאילו, מה הקשר מדי א'? ואתה שחור לבן, כאילו, כן, הבאתי חוצם כופתרת לבנה, ואת המכנסי חליפה שלי, כאילו. לא הבאתי את החליפה, אבל קיצור. היה לך ברור שלא הביא את החליפה, אבל אתה נכנס, הבאת, עלי שפיץ, הבאת. כנראה שהבאתי, אני מניח שכן. ברור שהבאת. יש מעט אנשים שיודעים להתלבש כמוך. אז זה רמת החוסר מחוברות.